חברים יקרים, מה אתם רוצים להגיד לגישגיש? בואו נראה. בועז, כשאנחנו משתוללים, מה גישגיש תמיד אומר? להוריד הילוך. יפה. יואבי, איך קוראים לאצבעות של הרגליים? יפה, קצת עם חיוך, עוד פעם. בואו נדגדג אותך בתיקיזילים. איך קוראים לאצבעות? אם אני ריטוש, כן. רציתי לשאול אותך, כשקר בחורף, איך מתעודדים? בצנחנים לא קר, מקסימום קריר. יפה. תמרוש, מי הדוד הכי טוב בעולם? דוד? גיש? תגידי. גיש גיש. גיש. טוב, בסדר, בואו ננסה רגע להצטרף. טוב, גישגיש, רק רצינו לאחל לך מזל טוב, אתה הדוד הצעיר ביותר בעולם, אוהבים אותך, נשיקות מכולנו. כולם לתת נשיקה למצלמה. ועד 120, ונאחל לך שבמהרה תבוא ונחגוג ביחד. היי, שלום, אני באייפון. נשיקה למצלמה. נשיקה לגישגיש. יואו. יופי. יואב, אתה גם רוצה לתת נשיקה? לא. לא. ביי. עשיתי לך בעין?